קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. ואנחנו עם מתן בר על הקו. שלום מתן, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. אוקיי, טוב שאנחנו רואים אותך. היי, מתן פה איתנו בסקייפ, איזה יופי. כן, אנחנו רואים אותו טוב מאוד, מעולה. אנחנו רצינו לדעת, אני ואלית, מה זה אומר גוגל גלאס ואיך זה מתקשר לשופינג בכלל? אז גוגל גלאס זה מוצר שגוגל הוציאו לפני כבר יותר משנתיים, וזה חלק מטרנד ממש ממש מגניב שמוצרים לבישים. אז היום, לדוגמה, כדי לראות איזה אס-אמס מחבר או חברה, אז צריך להוציא את הטלפון מהכיס. ואם לא מוציאים אותו מהכיס, אז הוא על שקט, אז פשוט אי אפשר לראות שהתקבל המידע או איזשהו מבזק חדשות. הרעיון מאחורי טכנולוגיה לבישה או מוצרים לבישים, כמו הגוגל גלאס, שזה בעצם משקפיים ששמים על הפנים, זה שהמידע יהיה נגיש כל הזמן. אהה, הבנתי. אני מאוד רוצה לראות בדיוק איך זה עובד. אז אני אשתף את המסך שלי כדי שתוכלו לראות מה שאני רואה. אני בעצם אקרין את מה שאני רואה בגוגל גלאס. זה בעצם המסך שמה שרואים כששמים את המשקפיים. דף הבית. נכון. זה בעצם המסך שאני עכשיו רואה בפינה הימנית של עין ימין שלי. אז בואו תראה לנו עכשיו, נגיד לדוגמה, איך שולחים הודעה. אז הרעיון עם הגלאס זה בעצם, שאני לא אשתמש בידיים בכלל, אז הכל מופעל על ידי פקודות קוליות. אוקיי. דוגמה, נגיד אם אני רוצה לצלם תמונה, אז אני קורא למכשיר, אני אומר, אוקיי גלאס, take a picture. ואז בעצם זה מה שאני רואה מולי כרגע. המחשב זה בעצם מה שאתה רואה. בדיוק. התמונה הזו, אוקיי. אז בעצם מסך הבית אתה יכול לבצע מספר דברים. עכשיו, יש לכם את האפליקציה של השופינג, נכון? שאפשר בעצם להשוות מחירים. איך זה נכנס באמת לגוגל גלאס? אם נגיד אני בסופר, אתן לכם דוגמה של איזשהו משהו שהמוצר של eBay, ה-Red Laser for Glass עושה. בוא נגיד שאני בסופר ואני רוצה לקנות לעצמי קורנפלקס לבית. עכשיו אני רוצה לבחור קורנפלקס ואני רוצה לבחור משהו עם ערך תזונתי שהוא יחסית סבבה. לא משהו משמין מדי, אז אני פשוט מתחיל עם פקודה קולית, ואז ברגע שאני אומר את הפקודה הקולית, אני סורק את הברקוד של המוצר שאני מסתכל עליו, ואז מקבל את כל המידע למסך הקטן הזה בפינה הימנית שתיארתי לכם שאני רואה. אוקיי, אפשר לראות את זה עכשיו? בטח, אתם רואים את הקורנפלקס שיש לי פה? כן, כן. הנה, יש לנו קורנפלקס בפנים, אוקיי? אז אני אומר, אוקיי גלאס, scan a product. אז הוא עכשיו מצלם את הקורנפלקס. בדיוק. עכשיו בעצם, אתה מכוון עם המשקפיים את הברקוד. עכשיו מכוון, מצלם. כן, אני מכוון לברקוד, ואז הוא קלט את הברקוד של המוצר, ואני רואה את זה מולי בצח הקטן. בעצם הופיעה לך חלונית שמסבירה לך מה זה המוצר הזה ומה יש בו? בדיוק. אני ממש יכול לראות איפה אני יכול לקנות את המוצר הזה אונליין, איזה חנויות יש לידי. ואיפה זה גם הכי זול? איפה זה הכי זול, השוואות מחירים, ואפילו יותר מגניב, אני יכול ממש לראות, המאזינים שרואים את המסך שלי יכולים לראות עכשיו את הערך התזונתי של הדברים. מעולה. אופי ישראלי, זה אופי של חוצפה, של אני יכול לעשות הכל, של אין בעיה, ובאמת גם בגוגל גלאס. והגישה הזאת זה גישה מאוד יזמית, זה גישה של כן, בטח יכולים לעשות, אנחנו נצליח, אין שום בעיה, ורק אחרי זה לחשוב. והרבה פעמים החוצפה הזאת והיוזמה הזאת, זה מה שהופך ישראלים ליזמים מצליחים. מתן, שיהיה לך המון בהצלחה. תודה רבה לך ולגוגל גלאס. תודה. תודה, להתראות. קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת.